עוקבים יקרים, אז כמו שהבטחנו, פה אתם רואים אתר וורדפרס, זה אתר שנותן שירות לעמותות, יש להם חנות, בחנות הם יכולים לבחור מתנה ולשלוח את המתנה הזאת לתורמים. מה שקורה פה למשל, העמותה בוחרת את זה, פה אתם רואים המחיר הזה עבר המרה אוטומטית, ברגע ששאבנו אותו מאלי אקספרס גם ציווינו עליו לעלות, ולפי הגדרות מסוימות. עכשיו הוא עולה עם כל העריכה שעשינו לו, אתם רואים, הוא עולה עם כל התמונות שהספק שם, כן? והכל זה רשמי של אלי אקספרס, וברגע שמבצעים הזמנה, ההזמנה מגיעה אתם רואים הסליקה הישראלית שלנו, וההזמנה מגיעה ללוח הבקרה של הוורדפרס. עכשיו, איך זה קורה? יש פה את התוספת הרשמי של אלי אקספרס. הוא מחובר לנו למערכת דרופ שיפינג של אלי אקספרס. דרופ שיפינג, DSERS. יפה. אבל פה אתם יכולים לראות את כל המוצרים שאני בעצם שמתי עליהם עין באלי אקספרס והבאתי אותם. הנה אתם רואים איך זה קורה. יש לי פה את הכפתור הזה, זה היה לי חשבון אפילייט שלי של האלי אקספרס, כן? יש לי פה, מצטרף לי באופן אוטומטי הכפתור הזה, תראו זה על כל המוצרים באלי אקספרס. נגיד אני בא לפה, אני רוצה לייבא את המוצר הזה לאלי אקספרס, נכון? זה מתנה יפה לתורמים, נכון? בא לפה, נראה לכם עכשיו את התהליך בעזרת השם. באים לפה, ואנחנו אמורים עכשיו לראות את המוצר הזה מתווסף לאימפורט ליסט. הנה המוצר הזה מתווסף אלינו לאימפורט ליסט. עכשיו אנחנו רוצים לייבא, יש פה push to store, אבל לפני שאנחנו רוצים push to store, אנחנו רוצים לעשות לו עריכה. edit product. אולי יש פה קטגוריות שאני לא רוצה, אולי יש פה תמונות לא לעניין שאני לא רוצה שהם יפורסמו. אז בואו נראה, product, אני לוקח את זה, מתרגם את זה, כי הצרכנים שלי הם קוראי עברית. אוקיי, כל זה אני לא נוגע בינתיים, אני יכול לשנות מה שאני רוצה כמובן. פה זה הקטגוריות שלו, סליחה, הווריאציות שלו. זה המחיר שלו. description. טוב להשאיר את זה בגלל שאתם אף פעם לא יכולים לדעת איזה לקוח ייפול עליכם, אולי רוצה לדעת את הסגסוגת. נבוא לפה, מדביק, התמונות סבבה, מועצות חום בעינינו, הן פה גסויות, יפה מאוד. אימג'ס, גם כן פה בוא נבדוק, שאין פה לפעמים גם שמים צלב, אז אנחנו לא רוצים את התמונות האלה. שיפינג אינפו, ישראל, בוא נראה שהם שולחים לישראל. יש לנו משלוח לישראל, יפה מאוד, ועושים סייב. עשינו סייב, יפה מאוד. עכשיו בואו נדחוף את זה לחנות. עכשיו הוא אומר לי, אתם רואים pricing rule, אתה רוצה להשתמש בפרייסינג רול שלך? כן. אחרי הפרייסינג רול זה יהיה המחיר. ככה זה הפרייסינג רול שקבעתי לו. push to store. כמובן שאפשר לעשות כל מיני פרייסינג רול, אפשר גם לעשות מבצעים, אפשר לעשות אחד ועוד אחד. זה גם בוורדפרס אפשר לעשות, כן? אבל הכוונה שפה אפשר לעשות, למשל, אם המחיר הוא בין 20 ל-30, תעשה ועוד $15, או כפול $15, או כפול 3, כן? יפה מאוד. יפה מאוד. import reviews.
זהו, המוצר כבר אמור להיות אצלנו פה. איפה המוצר? בואו נראה, WooCommerce מוצרים. וואלה, הנה המוצר. יפה. בואו נראה את הסטטוס שלו, הוא טיוטה, עריכה מהירה, נעביר אותו לפורסם, נשים אותו ספיישלים, כן? של מתנות לתורמים, יפה מאוד. והמקט לא נשנה, יפה מאוד, עדכון. בואו נראה את המוצר בחנות. הנה המוצר בחנות. עכשיו כל מי שיזמין את המוצר יגיע לוורדפרס, ושלב הבא, ברגע שהזמנה מגיעה, כמו שאתם יכולים לראות פה, Open Orders, אנחנו מגיעים להזמנות, פה עכשיו אין לי Open Orders, כן? אבל כשההזמנות מגיעות לפה, פה יש לכם אפשרות ללחוץ על כפתור, פיק, ההזמנה עוברת עם הודעה אישית למוכר באלי אקספרס, שהוא מקבל את ההזמנה, הוא יכול לעשות תוספות כמו שאתם מבקשים ממנו, למשל תוסיף מכתב כזה וכזה, והוא שולח את זה ישירות לבן אדם שהזמין. במקרה הזה זה ישירות לתורם שהעמותה רוצה לשלוח לו מתנה. אני מקווה שנהניתם מהסרטון ושהבנתם שלעשות דרופ שיפינג באלי אקספרס זה מאוד קל.